הליך הדמוקרטי. העורך דין דוד חודק, אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו, ערב טוב. אני מודה לכם. עכשיו לאוקראינה, שלא מוותרת על שום גורם שיכול לסייע לה צבאית במלחמה עם רוסיה. בוקר, שלום כן, בצלאל. הבוקר את שוחחתי עם שגריר אוקראינה ששב מקייב ארצה, והוא הביא איתו, איך לומר, עדויות ממשיות. עדויות איראניות, כן. אז תראה, באוקראינה מבינים שיש פה ממשלה חדשה, מנסים לעשות ריסט ליחסים, או כמו שהם אומרים, בואו נשנה את המדיניות הניטרלית של ישראל בכל מה שקשור למלחמה. מילת המפתח עוברת דרך איראן, הם רואים בזה איום משותף, אויב משותף לנו, אז בואו נפעל ביחד, ותראה את התמונות כרגע על המסך. הוא הביא איתו לישראל שברי מל"ט איראני, אותו שהד איראני, הוא אומר שזה נורא לעבר קייב כשהוא היה שם, ומה שהוא עשה עם השברים האלה, הוא העביר אותם לגורם בממשלה, הוא אמר, קחו, הנה ראיות איראניות, בואו עכשיו נפעל ביחד. לנו הוא אומר היום, שמעבר למיצג הזה, הוא גם אומר, תקשיבו, איראן יכולה לספק את זה לאויבים שלכם מסביב, יום אחד אתם תקבלו את המל"טים המתאבדים האלה בתל אביב, אבל יש גם צד אופטימי, הוא אומר, פעם ראשונה, אני מזהה אולי איזשהו שינוי מגמה במדיניות, יש הקשבה, יש רצינות בממשלה, הוא גם שואב את הדברים, מדברים שראש הממשלה אמר בראיון ל-CNN, שהוא יהיה מוכן לבחון את שינוי כל הנושא של הענקת נשק הגנתי לאוקראינה, ובוא נשמע את הדברים שהוא אומר לנו. נשמע. I brought the piece of Shahed marked with the Russian name Giran 2 in order to show to the Israeli people tomorrow you can get the same attack of the Iranian drones here. Prime Minister Netanyahu, he said first time ever that the government will be reconsidering the possibility of the sale of the weapon to Ukraine.